טוב לכולם, קוראים לי פייז אבו סיבן, ראש עיריית רהט ויושב ראש פורום ראשי הבדואים בנגב. את האמת, כמו שהזכרת אופיר, רהט היא העיר השנייה בגודלה בנגב אחרי באר שבע גם, עם אוכלוסייה של 50,000 תושבים, עם פזורה ששייכת לה 3,000. אנחנו, רשויות הבדואיות נמצאות באשכול אחד מבחינה סוציו-אקונומית. עם אחוז אבטלה ברהט שמגיע ל-37.6% אפילו, לא חצי. עם אוכלוסייה צעירה מאוד, 65% מתחת לגיל 18, ממוצע גילאים ברהט 14 שנים. יש ראשי רשויות שאומרים לי, אתה גננת, אתה לא ראש עיר. אז באמת במציאות כזאת, לראש עיר קשה להתמודד באמת עם אחוזי אבטלה וגם עם אוכלוסייה צעירה מאוד, עם גבייה, יציק, אתם מכירים את העניין הזה, אבל למרות זה אנחנו מגיעים גם בקשר לעניין גביית הארנונה ל-77%, ואנחנו שנתיים מקבלים את המענק המותנה של המדינה. אבל אנחנו רוצים לצאת מהברוך הזה שקוראים לו אשכול אחד. אתה ב-9 או ב-8? תשע, תן לחצי. אז... הוא בכך. תודה. אז כל הגבייה שלנו בעצם היא מארנונות מגורים. רק 10% ממוסכים ונגריות וכל מיני מאפיות. יש לנו אזור תעסוקה משותף בינינו לבין להבים ובני שמעון. יש לנו תשתיות. לרהט יש לה 44% מההכנסות. המפעלים הראשונים אמורים לבנות השנה, ב-2011 כאילו. את הרעיון של האנרגיה הירוקה, זה היה מלווה אותי כשהייתי מנהל בית ספר, אני באתי ממערכת החינוך, ותאמת רציתי באמת למנף את העיר דרך פרויקט כזה, שהתושבים שלי גם ידעו שיש להם הכנסה אחרת, יש תעסוקה. ואני פרסמתי לפני 3 שבועות מאמר בעיתון דה מרקר ודיברתי ובאמת תקפתי את המדינה שהם חייבים לשריין לנו מכסה מהמכסה הגדולה הזאת, 1,000 מגוואט. ולמה כאילו שוכחים את הבדואים בצד ולא נזכרים בבדואים רק כשהבדואים עושים מהומות או תביעת בעלות על הקרקעות? יש לנו הרבה שטחים פתוחים, יש לנו הרבה פוטנציאל למנף פרויקטים כאלה. אני בעירייה באו אליי יותר מ10 ספקים שמבקשים ממני להזכיר את הגגות של בתי הספר. יש לנו יותר מ50 גגות ואני מפרסם את המכרז בשבוע הבא בעזרת השם. אבל אנחנו רוצים תמיכה מהמדינה באמת בקשר לעניין הזה, שתהיה לנו מכסה או לשריין מכסה מסוימת. אני מקנא בחברים שלי ראשי הרשויות היהודים, שהם מקבלים את זה, איך אומרים, על מגש. אבל צריך להיאבק, לחפש מישהו ופרוטקשן וכל מיני, אם יש לי איזה היכרות, אם איזה שר, זה קשה לנו באמת. ואני חושב שעניין האנרגיה הירוקה הוא עניין חיוני מאוד, עניין חשוב מאוד, לתעסוקה, לעבודה. הרי המדינה רוצה באמת, היום מדברים במדינה, שפת התעסוקה, וזאת השפה שהיא, איך אומרים, אנחנו מדברים בה יום-יום. כל ראש רשות רוצה שהתושבים שלו יהיו מועסקים, ואנחנו, יש לנו סיסמה, צעיר לא מועסק, מעסיק אותך. כן, מעסיק אותך, עם כל הצער, אתם שמעתם בתקשורת, רק לפני 5 ימים, 3 נערים בבית ספר מיוחד למוחננים, קינו בחבר שלהם ורצחו אותו, חטפו, רצחו ושרפו. זה דבר אבסורד מאוד. אנחנו רוצים להעסיק את החברים האלה, הצעירים האלה, אחרי צהריים. למשל ברהט אין גן שעשועים אחד לילדים. אז מי אשם? כשאני פונה למשרד הפנים, אופיר, אז שואלים אותי השאלה הראשונה, כמה גבית? זאת השאלה, איך אומרים, תמיד שואלים ראש רשות. אם אתה מבקש כאילו עזרה או תמיכה מהשר, או רזרבת שר, אז שואלים אותך כמה גבית. נו באמת, כמה גבית? לא, אני לא יכול להשתחרר פשוט. אז אני
נתתי לך תשובה בתחילת דבריי. את האמת, הפרויקט הזה הוא פרויקט חיוני לבדואים בנגב. אנחנו באמת חלק מהנגב, אנחנו רוצים שהמדינה תתייחס לנו כחלק בלתי נפרד, והיא תתייחס בשווה, כמו שכאילו מתייחסים גם ליהודים, יתייחסו לבדואים. לכן באמת זה הגיע הזמן שהמדינה תרתם למשימה ותשריע לנו מכסה מסוימת. תודה לך. תודה רבה, תודה רבה. באמת יחזור. בוקר טוב לכולם. אני אנסה לקחת את מה שפייז אמר קדימה, ואיך באמת אפשר לבצע את מה שהוצג פה. השאלה היא בעצם מכסה לייצור חשמל למתקנים למגזר הבדואי, למי ולמה זה טוב. לפני שנעלה, בואו נבין בעצם כשאנחנו מדברים על בדואים, על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על כניסה, כפי שאתם רואים אותה, מבאר שבע, דרך צומת שוקת, כסייפה, ערד, דימונה. כל המרחב הזה זה מרחב של בדואים שפזורים במרחב מבחינת מיקום. איך זה נראה מבחינת תביעות הבעלות, שזה בעצם הפרמטר שאיתו אנחנו רוצים להשתמש. קודם כל, מה זה תביעת בעלות? לא כולם יודעים מה זה. תביעת בעלות זה קרקע בנגב, שאנחנו רואים אותה פה מסומנת, שבסכסוך בין הבדואים למדינה, הבדואים טוענים לבעלות על הקרקע, המדינה טוענת לבעלות, בדואי לא יגור בקרקע שנתבעת על ידי בדואי אחר, ולא הסכמתו של תובע הבעלות. ברגע שאתה מבין את זה, אתה מבין שאתה חנוק ומשותק בכל המרחב הזה. שימו לב לכל פריסות תביעות הבעלות, כל השטחים האלה זה שטחים של תביעות בעלות. איך הן מחולקות? יש לנו כ-2,749 תביעות פתוחות שאין בהן הכרעה, שכוללים כ-600,000 דונם. פונקציית המטרה שלנו היא בעצם אותם 12% של תביעות, שהן התביעות הגדולות, שמחזיקות 52% מכל שטחי התביעות. כלומר, אם נתמקד בתביעות הגדולות, בשטחים הגדולים, לדעתי אנחנו נצליח לחולל איזשהו שינוי במרחב. ולמה זה? תראו, פילוח אחר של התביעות בעלות. פילוח שבא ואומר, כל השטחים האדומים שאתם רואים פה, זה שטחים שבדואים תובעים עליהם בעלות, אבל הם גם יושבים על אותה קרקע. והם לא יזוזו משם עד שלא יגיעו להסדר. כל יתר השטחים הירוקים הם תביעות בעלות של בדואים, הבדואים לא יושבים שם, המדינה, קיבוצים, מושבים, מאבדים את השטחים או יישובים הוקמו עליהם, למשל, אופקים חלק מתביעת הבעלות, דימונה על חלק מתביעות הבעלות, ואנחנו רוצים לנסות לשחרר את החסם הזה. מתוך דוח גולדברג, ובשביל הגילוי הנאות אני חייב להגיד שהייתי חבר בוועדת גולדברג, הוועדה הגישה את הדוח שלה בדצמבר 2008 והציעה איזשהו מנגנון. המשפט הכי חשוב שאני חושב זה שמי שעתיד הנגב יקר לו, וזה יהודים ובדואים יחד, לא יכולים להישאר שווה נפש למה שקורה שם, חייבים פתרון מהיר, וזה מבחינתנו צו השעה, ואני לקחתי את זה כצו אישי ואני מנסה לסייע בעניין הזה. למה אנחנו חושבים בעצם שמכסה למגזר הבדואי, כמו שאמר פה ראש עיריית רהט, עשויה לסייע לנו בשחרור הפלונטר הזה? א', יש פה חלון הזדמנויות לנושאים תומכים משלימים. אחד מגוואט שווה 20 דונם, אתה נותן 1,000 מגוואט, זה 20,000 דונם, 20,000 דונם שקיימים אצל הבדואים, בדואי שיגיע להסדר עם המדינה, הוא יקבל קרקע, המדינה תגיד לו, הראשונים שמגיעים להסדר יקבלו חלק מהמכסה הזו. מהרגע הזו זה ייצור איזשהו קטליזטור שיתניע את התהליך, כי אנשים ירצו להיות ראשונים. שיקול נוסף, הזמינות של קרקע כזו היא קרקע בטאבו. זה לא כמו ששמענו קודם, משרד החקלאות במנהל מקרקעי ישראל, וכל אחד עושה מאזן והחלפות, השבת קרקע ותמורות ודברים. קרקע בטאבו, אתה מקבל אותה, אתה יכול לשם להתקדם איתה. דבר שני, אין סיכון מצד הממשלה. הממשלה נותנת מכסה, מגבילה בזמן, כל הקודם זוכה, ושמים את זה על קרקעות תמורה. למה קרקעות תמורה? על מנת שנקבל את כל היתרה שהמדינה צריכה לקבל. כי בעסקה התובע מוותר על חלק מהקרקע נותן למדינה, חלק מקבל הבדואי. הנושא השלישי זה חשיפת הקהילה הבדואית, בדגש על צעירים, ושמענו כמה צעירים יש במגזר, לכל נושא החינוך והתעסוקה. ברגע שזה עסק של משפחה או קבוצה של משפחות שעוסקות בזה, אז חשיפה בתחומים של חינוך ותעסוקה היא חשובה מאוד. עידוד תובע בעלות להגיע להסדר, על זה דיברנו. והנושא החמישי והחשוב, אם שמתם לב קודם, לא ניתן לפתח את הנגב, את אזור המטרופולין,
בלי להסדיר את כל נושא תביעות הבעלות, הרחבת כבישים, מסילות רכבת, קו בגז, הרחבה של יישובים, בלי הסדרה של הסוגיות האלה לא ניתן להתקדם. יכול להיות גם מצב אחר שכמה בדואים שלהם תביעות גדולות יתאגדו ביחד, כל אחד יקבל קרקע בתמורה וביחד ייצרו חטיבת קרקע גדולה לשדה בינוני ושדה גדול. זה גם יתרון, גם מהבחינה החברתית, גם מהבחינה התעסוקתית. עידוד תעסוקה במקורות פרנסה, הרחיב על זה פייז, אני לא ארחיב. מעגל המשפחות הנהנות הוא גדול. אם מישהו חושב שעל תביעת בעלות אחת יש נהנה אחד, הוא טועה. על תביעה כזו יש הרבה יורשים, וברגע שאתה מחלק את התמורה בין כל היורשים, הרבה מאוד משפחות נחשפות לזה ויכולות להנות מהעניין. הנושא הנוסף זה עידוד הסקטור הפרטי להשקיע במיזמים האלה. נכון להיום הסקטור הפרטי כמעט ולא משקיע במגזר הבדואי, מכל מיני סיבות שאני לא ארחיב עליהם עכשיו. ברגע שהסקטור הפרטי ידע שיש כיוון כזה, שאפשר להגיע להסדר עם תובע בעלות לקבל קרקע ולהתקדם, הסקטור הפרטי יהיה מוכן להשקיע. וברמה הציבורית, לא יכול להיות מצב שהמדינה מייצרת פה הזדמנויות כלכליות ועסקיות, ולא מאפשרים לבדואים ליהנות מהם, כי מי שנהנה מהם היום בעצם זה רק קיבוצים ומושבים, שיש להם קרקע זמינה, חלקות א' ב' ג', משבצת קרקע ורק שם עושים. אפשר בשיטה הזו לאפשר גם לבדואים ליהנות, אגב זה לא יפגע בקיבוצים והמושבים כי עדיין נשאר המון, וב' לא ינצלו הבדואים, אז בסיבוב השני ניתן יהיה להקצות להם. אלה הנקודות לסיכום. הסעיף האחרון, אנחנו לא נאיבים וחושבים שזה יפתור את כל הבעיות, אבל אנחנו חושבים שזה עוד כלי אחד בארגז הכלים הלאומי להתמודד עם הבעיה הזו, והכלי הזה יכול לסייע רבות בפתרון של סוגיית הבעלות. זו המסקנה שלנו. אני חושב שהמסקנה הזו היא נכונה. הרעיון שלקח להקצות מכסה לבדואים, לאפשר להם לייצר מתקנים פוטו-וולטאיים על קרקע תמורה שהם הגיעו למדינה בהסדר, ואז אתה משחרר את הקרקעות הנוספות, אגב ההסדר גם מאפשר להם להגיע לקבלת קרקע גם למגורים, גם לשימושים אחרים וגם לפוטו-וולטאיים. כלומר הרעיון הזה בעצם מטפל בשלוש סוגיות קשות שקיימות במגזר הבדואי. אחת זה סוגיית המקרקעין, השני זה סוגיית ההתיישבות, מי שמגיע להסדר מקבל גם קרקע למגורים ביישוב, וגם את כל נושא השילוב בחברה והשוויון בחברה. תודה.